שמי אולגה, ואני דוקטורנטית לפסיכולוגיה ויועצת אישית וזוגית. היום אני הולכת לדבר איתכם על זוגיות, על הזוגיות שלכם. האם בדומה לזוגות רבים אחרים גם אתם חווים קשיים בזוגיות? למשל, ריחוק רגשי, או יכול להיות שאתם מנהלים את אותם קונפליקטים בזוגיות פעם אחרי פעם אחרי פעם ללא התקדמות משמעותית. או שיכול להיות שהתשוקה, הרומנטיקה והחברות כבר לא מה שהיו פעם. חשוב לשים לב לקשיים אלו ולפנות לייעוץ זוגי מתאים כבר בהקדם. אני אדבר לכם היום על שיטת גוטמן לטיפול זוגי. בהשוואה לשיטות אחרות לטיפול זוגי, זוהי השיטה היחידה בעולם שמבוססת על מחקר מדעי של זוגות וזוגיות. השיטה הזו מאפשרת התאמה אינדיבידואלית לכל זוג את הטיפול שהוא יעבור. כיצד? פשוט מאוד. השיטה מבוססת על מחקר שנערך על ידי דוקטור ג'ון גוטמן במשך 40 שנה על זוגות וזוגיות. מדובר על אלפי זוגות שהגיעו למעבדה ונחקרו לעומק על ידי דוקטור ג'ון גוטמן ועמיתיו. אותם ממצאים של אותם מחקרים פורסמו במאות מאמרים מדעיים בעולם ובעשרות ספרים. ממצאי מחקריו גילו מה מבדיל בין זוגות לא מאושרים לזוגות מאושרים. זוגות כאלו שהזוגיות שלהם מאופיינת בזוגיות יציבה, אוהבת ובחברות קרובה בין בני הזוג. כאשר זוג מגיע אליי לטיפול זוגי, אני בראש ובראשונה מאפיינת את הקשיים שלו, האינדיבידואליים, על סמך המודל שפיתח דוקטור ג'ון גוטמן, מודל הקרוי הבית היציב. אני ממפה את הקשיים בזוגיות על פני המודל, ולפי אותו מיפוי אני מתאימה באופן אינדיבידואלי לכל זוג את הטיפול שהוא יעבור. יותר מזה, אני מעבירה סדרה של שאלונים לבני הזוג, את השאלונים אתם תמלאו בבית, ולאחר מכן מנתחת את השאלונים. השאלונים מאפשרים לי להכיר עוד יותר מקרוב כל אחד מבני הזוג ואת הקשיים האינדיבידואליים שהזוג עובר. על סמך ניתוח של אותם שאלונים ועל סמך מפגש האבחון שבו אני ממפה את הזוגיות שלכם על פני המודל שפיתח דוקטור ג'ון גוטמן, אני מתאימה בתיאום איתכם את התהליך הטיפולי שתעברו. במידה ואתם חווים קשיים בזוגיות, אני ממליצה לכם לפנות לייעוץ כבר היום ולא להמתין. מדוע? ראשית, לזמן מוגבל, ניתוח השאלונים לאפיון הזוגיות יבוצע ללא עלות נוספת לזוגות שיבואו אליי לסדרת מפגשים. זו המתנה שלי לכם. אבל חשוב מכך, המחקרים מצאו שזוגות מאושרים זוכים ליתרונות רבים. ביניהם, הם חיים בממוצע 4-8 שנים יותר, הם בריאים יותר פיזית, הם ישנים טוב יותר, הם שומרים טוב יותר על יכולות קוגניטיביות כגון קשב וזיכרון לאורך שנים רבות ובזקנה. ומאוד חשוב, הילדים שלהם זוכים ביתרונות אדירים. אני רוצה לשתף אתכם בנתון מצער. בממוצע, זוגות ממתינים 6 שנים מאז שהחלו הקשיים בזוגיות ועד שהם פונים לייעוץ זוגי. חבל על כל יום שעובר. במידה ואתם חווים קשיים בזוגיות, תפנו אליי כבר היום. מאחלת לכם זוגיות מאושרת ושמחה. שלכם, אולגה.